באתר מדרג תוכלו למצוא מנעולנים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני רונן, אני מנעולן. אני רוצה להסביר לכם על צילינדר של דלת רב בריחית, מה זה בעצם צילינדר, ולתת לכם טיפים על איזה צילינדר יש ומה כדאי לבחור, איזה צילינדר כדאי לבחור לבית שלנו. קודם כל אני רוצה להתחיל במה זה דלת רב בריחית. דלת רב בריחית, מה שנמצא בפנים הדלת, זה מנגנון רב בריחי, הוא בעצם שולט על מספר רב של בריחים, ומה שיושב בתוך המנגנון ומפעיל אותו זה הצילינדר. אתם רואים, יש לו גלגל שיניים, והוא מפעיל את גלגל השיניים שנמצא בתוך המנגנון. הצילינדר זה בעצם מוח, שמה שמסובב אותו זה מפתח, שהמפתח נכנס על ידי גבעים של פינים שנמצאים בתוך הצילינדר, וככה הוא מפעיל אותם. נכנס לתוך הצילינדר, מסובב את גלגל השיניים, וגלגל השיניים מסובב לנו את הבריחים. זה בעצם כל התורה של צילינדר שיושב בתוך הדלת. איך אנחנו בוחרים צילינדר? קודם כל, קיימים בארץ סוגים רבים של צילינדרים. הם מתחלקים לפי רמת המיגון. כמה שאנחנו רוצים למגן יותר את הבית, ככה אנחנו נבחר צילינדר שהוא יותר ממוגן, יותר עם פטנטים. אני אתן לכם סקירה קצרה על סוגים שונים של צילינדרים, ואנחנו נתחיל בצילינדר הזול ביותר, שהוא צילינדר בעצם שמיוצר בסין, של חברה מסוימת בשם אלבה, זה חברת בת של מולטילוק. הוא צילינדר פשוט מבחינת הנעילה שלו, המפתחות שלו מאוד פשוטים, הוא סוגר ונועל את הבית, אין לו תכונות מיוחדות לצורך העניין של רמת מיגון, אבל הוא מתאים לדירות סחורות, בן אדם שרוצה לגור באיזה בית במשך חצי שנה, שנה, אין לו יותר מדי עניין להישאר שם, זה צילינדר שמתאים לו, המחירים שלו גם הם זולים, כולל התקנה, מחיר זול, והוא מומלץ בדרך כלל אנשים שסוחרים דירות לתקופות קצרות. הצילינדר הבא הוא צילינדר של חברת רב בריח. ההבדל, מה ששונה ממנו לצילינדר הסיני, הוא צילינדר שהוא סוס עבודה, הוא לא מתקלקל, הוא צילינדר חזק, יש לו תכונה של בטיחות שיש לו פין נגד קידוח הצילינדר, שזה חשוב, הוא מגיע גם עם חמישה מפתחות, צילינדר חזק מבחינת העמידות שלו, אין לו תכונות מיוחדות לגבי מיגון, חוץ מהפין נגד קידוח. הצילינדר הבא הוא צילינדר ממשפחת הצילינדרים המתוחכמים, הוא של חברת מולטילוק, ומה שמיוחד בו, הוא מגיע עם מפתחות מתוחכמים, זה כבר צילינדר עם מפתחות מתוחכמים, יש עליהם פינים שמתמגנטים מול פינים שנמצאים בתוך הצילינדר, הוא צילינדר מאוד אמין, מאוד קשה לפרוץ אותו, ההגנה השנייה שיש לו חוץ מהמפתחות המתוחכמים, הוא מגיע עם כרטיס שנמצא בתוך הערכה, הכרטיס הזה הוא ממש כמו כרטיס אשראי, יש עליו קוד, ואם אתה רוצה לשכפל עוד מפתחות, אתה חייב את הכרטיס, שמעבירים אותו בתוך מכונה או רושמים את הקוד ואז יוצא לך מפתח. לא תוכל לשכפל את המפתחות ללא הכרטיס המיוחד הזה שנותן לך הגנה אם נתת מפתח לעוזרת בית ופיתרת אותה. אם מישהו ניסה לצלם לך את המפתח או להעתיק אותו על פלסטלינה, הוא לא מסוגל, הוא חייב כרטיס בשביל לשכפל את המפתח. באתר מדרג תוכלו למצוא מנעולנים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.